סיכוי קלוש שתשקיעו כסף אם תדעו שתפסידו חלק גדול ממנו, נכון? אבל באלפיון העליון זה כנראה עובד קצת אחרת. קחו למשל את נוחי דנקנר שגייס 320 מיליון שקלים ל-IDB הקורסת מהחברים שלו. את האחים צבי ויוסי ויליגר למשל אתם אולי לא מכירים, אבל בטוח נתקלתם בשימורים של ווילי פוד שבבעלותם כשעשיתם קניות. בשופרסה למשל, שהייתה עד לא מזמן בבעלות דנקנר. אז דנקנר הזמין את השכן שלו ויליגר לפגישה לילית וביקש יפה. והאחים מצידם הסכימו וקנו מניות ב-10 מיליון שקלים, אבל לא מכיסם כמובן, מהכסף של החברה הציבורית שלהם, כלומר שלכם. הם לא היו היחידים שהסכימו להשקיע במי ששימון פרס קרא לו פעם העובד הסוציאלי של המדינה. אפשר היה למצוא שם גם את אופר נמרודי שהשקיע מיליונים מכספי הכשרת היישוב ב-IDB המדממת. זה קרה בדיוק שנתיים אחרי שדנקנר השקיע מכספי הציבור במעריב המדמם של נמרודי. חברות, כבר אמרנו? מי ששימש כעורך ראשי של מעריב ועידן נוחי היה ניר חפץ, שהגיע ישר מניהול מערך ההסברה של ראש הממשלה בנימין נתניהו. עד היום משמש חפץ כיועץ מסור של שניהם ומדלג בין אולפני הטלוויזיה כשצריך לדבר בשבחם. כן, והוא גם היועץ של האחים ויליגר. איזה עולם קטן. עוד חבר טוב של נוחי דנקנר הוא צחי סולטן, שגייס ל-IDB לאורך השנים למעלה מ-40 מיליארד שקלים מקרנות הפנסיה וקופות הגמל של הציבור. ההלוואות האלו לא הוחזרו במלואן, אבל סולטן גרף בזכותן 90 מיליון שקלים לכיסו. אז שהוא לא יעזור? ברור שכן, אבל עם כסף ציבורי, אלא מה? רגע, אל תברחו. יש גם את מאיר שמיר, הבעלים של חברת מבטח שמיר, שהשקיע מיליון שקלים בהנפקה. אותו שמיר קיבל בעבר אישור מכלל ביטוח תחת שליטת דנקנר לשכר של 250,000 שקלים בחודש. מי עוד? יש לנו את יצחק תשובה, אל הגז ושותפו של דנקנר לעסקת הנדלן הכושלת בלס וגאס, את שלמה אליהו, הבעלים של מגדל, את יוסי בחר יור בנק דיסקונט באמצעות דיסקונט חיתום, את יאיר אמבורגר, הבעלים של הראל ביטוח, ואת יעל אונגר, אשתו של אל הספנות רמי אונגר. בימים האחרונים עולים חלק מהאנשים האלה על דוכן העדים במשפטו של דנקנר שנחשד בהרצת מניות. ועל זה אפילו עוד לא התחלנו לדבר.